ההכנה לשירות הצבאי בישראל מובנית בתכני מערכת החינוך. היא מתחילה כבר בגן הילדים ומתעצמת ככל שמתקרב מועד הגיוס לצה"ל. שיאו של התהליך הוא במסעם של בני ובנות ה-17 למחנות ההשמדה בפולין. על מיליטריזם במערכת החינוך בכתבה הבאה. זיכרון השואה הוא מרכיב דומיננטי בזהות היהודית-ישראלית. החיבור בין מערכת החינוך למשלחות הנוער לפולין והגיוס לצה"ל נראה לו פעם ברור מאליו. לי היא, תלמידת תיכון מאשקלון, בחרה לכתוב עבודת גמר על הקשר בין המשלחות המאורגנות לפולין לבין מוטיבציית הגיוס לצבא. הנושא שאני בחרתי הוא הגיוס לצה"ל, והאם פולין משפיע על המוטיבציה לגיוס. מנהלת בית הספר, בתוך אחת הישיבות שלנו בוועד ההורים, אמרה לי בצורה די מפורשת. אולי תנסו לחפש רעיון אחר בנושא של העבודה? דעתי לבית ספר, הרצון שלו לא לתת לי להשתמש בעבודה הזו כעבודה, זה באיזשהו מקום חשש שלהם. לבוא ובעצם לפסול את העבודה כדי שלמשלחות הבאות תהיה להם מה למכור ומה להגיד. הארובות והצריפים אינם הפקה הוליוודית, אלא מציאות. את אופיו של המסע לפולין קובעים מנהלי בתי הספר. לרוב, מאמצים המנהלים את הגישה ההגמונית, אשר מדגישה כי הלקח העיקרי מהשואה הוא שהאויב תמיד בפתח, ושרק צבא חזק יבטיח את קיומו של העם היהודי. אני רוצה להסביר שאפשר לעשות את זה אחרת. קיימים גופים שעושים הכנה למסע לשואה ומלווים את המסע למחנות בגרמניה, מתוך גישה שהלקח צריך להיות התנגדות לגזענות בכל מקום. התנגדות לרצח עם כמובן בכל מקום. מכרה ברצח עם של עמים נוספים. זאת אומרת, אפשר להשתמש בלקח השואה להרבה כיוונים. הוא לא חייב להיות רק בכיוון של כוח וביטחון. לפני 6 שנים, ביום הזיכרון הבינלאומי הראשון לשואה, טסו מטוסי חיל האוויר של ישראל מעל מחנה המוות אושוויץ בירקנאו. מצביעים את זעקתם הגרמת, מצביעים לגבורתם ומבטיחים להיות מגן לעם היהודי ולארצו ישראל. המסר שהקצינים והחיילים של חיל האוויר שהגיעו אלינו מבסיס תל נוף מעבירים, הוא תואם באופן מוחלט את הפעילות החינוכית שלנו. אין פה, יש פה המשך, יש פה התאמה, יש פה העמקה של הדברים, וזה מאוד יפה. אולי תרקיכם תתגייסו עוד שנתיים לצבא. שנה. עוד שנה תתגייסו אולי לצבא. מה אתם חושבים על זה? האם אתם באמת תהיו מוכנים באמת בזמן משימה לסכן את עצמכם עבור כל דבר? האידיאל שהחייל הקרבי הוא שמממש את האזרחות הטובה, הוא האזרח הנכון, הוא האדם הנאמן למדינה, מוטמעת אצל ילדים כבר מהגן. מקשטים בחגים את הגן בדגלים של החילות השונים למשל, ומדברים על החילות השונים, ומתחפשים לחיילים בפורים, זה ידוע. בבית ספר יסודי כבר יש טיולים בעקבות מורשת קרב. בחטיבת ביניים אני חושבת שזה נהיה הרבה יותר דומיננטי. איזושהי מטרה מסוימת, ואנחנו דבקים בה, ואנחנו עושים הכל למען הצלחתה ולמען הישג היעד הנדרש, אנחנו משיגים אותו. כשמפגשים עם חיילים, כשהם רואים חיילים מוטיבציה, שמעבירים להם פעילות, זה בין היתר מכניס להם התודעה, זה שצבא זה כיף, שצבא זה משהו שנותן לך דברים, וזה מגדיל את הרצון לשרת, אני מקווה. קודם כל זה הרצון להתגייס. כשאתה רואה את זה, שאתה מגיע לשם ואתה רואה את הדברים יותר קרובים אליך, את החיילים שמסתובבים שם על מדים, אתה מרגיש כאילו, וואו, זה החיילים שלנו, איזה גאווה לראות את זה. מיליטריזם נהיה דרך חשיבה כל כך נפוצה ומובנת מאליה בישראל, שנראה לנו מובן מאליו שכל אחד צריך להתגייס. עם סיומה של כל שנת לימודים, אנו עדים להצלחתה של המערכת. מספר התלמידים המעזים שלא ללכת בתלם אפסי. ככל שלמדתי וידעתי יותר, הרגשתי מחויב לפעול יותר. ואחרי כמה הפגנות בשטחים שראיתי את האלימות הרצינית הזאת, והבנתי שרגע, לדבר הזה יש משמעות פוליטית. כלומר, זה חלק, הגיוס או האי-גיוס הוא חלק בלתי נפרד, צריך להיות חלק בלתי נפרד מהאידיאולוגיה שלי. המיליטריזם בישראל הוא מיליטריזם שמאפיין את התודעה החברתית. חברה שבה הכנות למלחמה הם דבר מתמשך, יציב, מובן מאליו. תמיד מתכוננים למלחמה הבאה, תמיד בטוחים שתבוא המלחמה הבאה,
מלחמה היא חלק מחיי היום-יום. בהחלט שגרה שהתרגלנו אליה, מעניין איך זה יכול להיות אחרת.